ראשון המברכים, מר אברהם דובדבני, איש הציונות הדתית, אשר עשרות בשנים עוסק בהעמקת הזהות היהודית והציונית בתפוצות ישראל, היה בשליחות ציונית בגולה ושימש שנים רבות כמזכ"ל בני עקיבא העולמי ובתפקידים מרכזיים בהסתדרות הציונית, עד לבחירתו בקונגרס האחרון ליו"ר ההנהלה הציונית. זהו נציגה הראשון של הציונות הדתית המשמש כיו"ר ההנהלה. אני מתכבד להזמין את מר דובדבני לשאת את דברו. חבריי בנשיאות, מכובדיי בקהל, ההסתדרות הציונית העולמית ראתה חשיבות רבה להיות שותפה לכנס הזה. ולא רק בגלל שיש לנו מחלקה מיוחדת לפעילות ציונית ומאבק באנטישמיות, שהספיקה כבר בתקופה הקצרה שהיא קיימת לחולל מספר מהלכים, כנסים גם באירופה, גם בדרום אמריקה, גם בצפון אמריקה, ועוד פעולות שונות ומגוונות, אלא אנחנו רואים בנושא הזה של המאבק של האנטישמיות חלק בלתי נפרד מהמשימה הציונית. ואולי כדי להסביר את העניין נשתמש בחג החנוכה. הדלקנו עכשיו נר שמיני של חנוכה, נכנסנו לזאת חנוכה, ובחר בבוקר בעזרת השם אנחנו נקרא ונסיים את פרשת הקורבנות שהביאו הנשיאים בחנוכת המשכן, והפסוקים האחרונים הם אותם פסוקים ידועים בעלות שהקדוש ברוך הוא מדבר אל אהרון ואומר לו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אומר רש"י במקום שחלשה דעתו של אהרון, שלא הוא ולא שבטו לא היו שותפים בחנוכת המשכן, לא הביאו, לא הנשיא ולא לא הוא כנשיא ולא אף אחד משבטו, חלשה דעתו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תצטער, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. שואל הרמב"ן במקום, רק זה הדבר היחיד שעושה אהרון? עושה עוד כמה דברים חוץ מלהדליק את הנורה. למה דווקא דובר על הנורה? ואז הרמב"ן מוליך אותנו ואומר, הכוונה היא לא שהוא מדליק את הנורה בבית המקדש, אלא שהם בניו, שלך גדולה ושלהם, שעתידים בניך להיות בתקופת בית שני, והם אלה שידליקו את הנרות החשמונאים, הם ידליקו את הנרות בחדש בבית המקדש, והם קיימים לעולם. שהנורה של נרות חנוכה אינם תלויים רק בבית מקדש, אלא הם קבועים ועומדים כל הזמן. מה עומד מאחורי הרעיון הזה של הרמב"ן? ששכחה גדולה משלהם ודווקא על הנורה. מי היו הנשיאים? הנשיאים היו אותם שוטרים במצרים אשר הוקו, לקחו על עצמם לא להכות ולא יותר מדי לרדות באחיהם היהודים שיעמדו במכסות, והם ספגו את המכות במקומם. זה מה שאומר רש"י, הם הנשיאים. ולכן חלשה דעתו של אהרון.
שהרי הוא במצרים היה פטור. מעבוד השבט לוי לא עבד במצרים. אז הוא אומר, הנה, הם מסרו את נפשם במצרים, אז הם זכו להיות חלק מחנוכת המשכן. אני שלא, לא אני ולא שבטי, לא היינו שם, אז גם לא קיבלנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומדליק את הנרות. דהיינו, יום יבוא, ואתה תעשה מסירות נפש של בניך, שהם יעשו את זה בתקופת הצילים, בתקופת החשמונאים. זאת תהיה מסירות נפש לא של גלות, לא מסירות נפש בגלות במצרים, אלא מסירות נפש בארץ ישראל של חג גדולה משלהם. שאתה מטיב ורביב ולראות, ולכן מה שהם יעשו עומד לדיר. התוצאה של המסירות נפש הזאת עומדת לדור. כלומר, חג חנוכה הוא החג הארוך ביותר שיש לנו. אין לנו אף חג אחר של שמונה ימים. ארוך ביותר. למה? כי הוא חג ארץ ישראלי נטו. אין בו שום דבר חוץ מארץ ישראל. בכל חג אחר יש או מדבר, או גולה, או אירוע אחר שקשור מחוץ לארץ ישראל. חנוכה הוא כולו כולו ארץ ישראל, ולכן הנרות האלה של ארץ ישראל במציאות של ריבונות ישראלית, במציאות שעם ישראל נמצא על אדמתו, והוא מתאר את המקדש ומנצח ומקים מלכות, זאת מציאות שצריכים לאורה לשפוט את הדברים. ולכן כשאנחנו מדברים היום על אנטישמיות, במצב כאשר יש לנו מדינה, זה דיון אחר באשר איך המאבק באנטישמיות, איך מתייחסים לאנטישמיות במצב של אין מדינה. כי כשאנחנו בגולה ורק בגולה, מסוגלים לעשות מעט דברים. לא כל כך אפשר להרים ראש, לא כל כך אפשר ללכת בגאווה, לא כל כך אפשר לפעול ולהיאבק מאבק קשה. כשאתה בארץ ישראל, ומפה אתה מנהל את המאבק, אז גם אם אתה מעטים, וגם אם זה תלמד מחנוכה, שיש גם מעטים מול רבים, וגם יש לך בין מול תאורים, ויש לך רשעים מול צדיקים, יש לך הכל. ובסוף אתה מנצח. כי מכוחה של אותה מסירות נפש, מכוחה של הפסד של ריבונות הישראלית, המאבק באנטישמיות בשנאת ישראל, המאבק באויב הוא נראה אחרת. וכך אומר לנו, ובזה אני אסיים רק, מה אנחנו כעת צריכים ללמוד מכך, בדיוק של היום. אני קורא מתוך קטע שכתב הרצל ב-1897, בעיתון דיבר, הוא כתב מאמר קצר שהוא קרא לו המנורה. הוא מתייחס לחנוכה. והוא כותב כך, אני אדלת, אני אקרא את זה בדילוגים, כחלת דרוך מדי. היו היה איש אחד אשר צרת היותו יהודי נגעה עמוק עמוק בנפשו. אמן היה איש הוא, ומצבו הכלכלי היה טוב. למולדתו היהודית ולמונת אבותיו התנקר. אך הנה שבה ונגלתה שנאת ישראל הישנה, כשהיא אותה לבוש חדש. 1897, אפשר לסוף את אותה משפט הזה היום. הוא תנפר על אותו אחד שמתנקר ושלא ימין. האיש האמין, כפי שהאמינו רבים אחרים, כי התופעה חולפת היא, אך השנאה הלכה וגדלה, ודבר זה עוררו לחקור את מוצאו את יהדותו. הוא החל לאהוב את יהדותו, אהבה רבה, אהבת נפש. אהבה הזו הלכה והתחזקה בקרבו, השפה לרעיון ברור. הלא הוא הרעיון, כי רק בדרך אחת יש להיחלט מצרת היהודים. וזאת השיבה אל היהדות. חבריו הקרובים לא הבינו לרוחו, וחשבו אותו למשוגע באומרם, הייתכן שהסיבה המעמיקה את הרעה תהיה הדרך לצאת בו למרחק? אבל האיש השלים עם דותיו, המליח והתחיל לחנך את ילדיו ברוח היהדות, ואז הוא ראה בחג החנוכה כחג המתאים למתוע בהם אהבה למסורת העם העתיקה.
כתות קודם מתחיל מאותה שנאה, מאותה אנטישמיות. הוא הכין לו מנורה, וכל יום סיפר וסיפר וסיפר, אני מדלג, כל יום הוא חינך אותה מנורה של המנורה, ובראשונה בסוף הוא מסיים, בראשונה דולק נר אחד, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחרים, החושך יחלוף כליל, בתוך הצעירים, בני דלת העם, יבקע האור בראשונה, ואחריו ילבו אליהם האחרים, אוהבי הצדק והאמת, החופש והקדמה, האנושית והיופי, וביות הנרות כולם דולקים, השתאו והצמחו על עבודה שנעשתה. זה התשובה שלו, מה צריך להוציא מהמאבק באנטישמיות. להעמיק את החינוך לחלק מהותי, להעמיק את החינוך היהודי לאורה ולחשקם של האנטישמיות, וכאותה מנורה נר ועוד נר ועוד נר. ואנחנו הציונים, ההסתדרות הציונית, רואה בכך את אחת המשימות המרכזיות שלנו, ואני אסיים אולי במשפט של הרצל האחרון, ואין לך תפקיד חשוב ומביא אושר יותר מתפקיד השמש משרת האור. אנחנו מבקשים להיות השמש. תודה רבה. תודה רבה לאברהם דובדבני, ואנו בטוחים ששיתוף הפעולה עם ההסתדרות הציונית ובית הספר לחינוך ימשיך גם בעתיד.